אז היי לכולם, פאבל נתן הרצאה נהדרת קודם של מבוא לבלוקצ'יין, ויכול להיות שחלק מהדברים יחזרו על עצמם, אבל כמו בכל נושא מורכב, תמיד כיף לקבל אותו מכמה זוויות, כי אני מאמין שזה מה שגורם לדברים מאוד לחלחל פנימה. אז קצת על עצמי, אני נשוי לדנה, ביליתי שליש מחיי בצבא, 8200, היום אני עובד בחברת אקמאי כחוקר אבטחה, ופרט לזה אני עובד על דוקטורט בהנדסה בבן גוריון, וההיכרות שלי עם cryptocurrencies היא דווקא מגיעה מהאזור האקדמי. ואני חושב שזו זווית מאוד מעניינת לבלוקצ'יין ולcryptocurrencies בכלל, שיש להם את הזווית הכלכלית שהיא מעניינת הרבה מאוד אנשים, יש להם את הזווית הטכנולוגית שמעניינת לא מעט, אבל יש גם זווית של מחקר אקדמי שהיא מאוד פורה. ספציפית יש עבודה ששחררנו לפני שנה, ועוד עבודה שתוצג בלונדון בסוף אפריל. אם יש מישהו שמתעניין במחקר, מוזמנים לבוא לדבר איתי אחרי, אני עדיין בתחום. אחלה. אז על מה אנחנו רוצים לדבר? אז באמת פאבל נתן מבוא נהדר קודם על הבעיות בכלכלה בת ימינו, שבה יש שרת, שאנחנו כולנו סומכים עליו, והוא יכול להדפיס כסף מתי שהוא רוצה. כמו גם יש את האפשרות של הבנק או השרת המאובטח להטיל עלינו מיסים, או חלילה במקרה של מלחמה להלאים לנו את הכסף שלנו. זה מקרה שיכול לקרות, וגם אין אנונימיות, שאפשר לתת את הביקורת להאם זה דבר טוב שיודעים אם מעביר כסף לאן, או האם זה דבר שדורש בביקורת. אבל הדברים שאנחנו חולמים עליהם בקריפטו-קרנסיז, ומקבלים אותם בביטקוין, הם בדיוק הביטול של כל אלה. ומכאן אנחנו מגיעים לנושא של ההרצאה. אז כמו בכל מערכת תוכנה, זה מיטאפ של Dev.IL, אז לדעתי הרבה מהאנשים כאן מגיעים מתחום התוכנה, אנחנו אוהבים לדבר על מהו החזון, מה היינו רוצים לעשות, ואז לגזור ממנו את הדיזיין. הרי דיזיין בסוף מגיע מביליפס. אז אם הראינו קודם מהן האמונות שלנו, ולאן היינו רוצים להגיע, אז בדיוק שלושת הדברים האלה הם מה שהיינו רוצים להגיע אליהם, ועל זה בדיוק נדבר בהרצאה. איך אנחנו בונים את הדיזיין של מטבע קריפטוגרפי, כמו ביטקוין, וגם הרבה כאלה שממשיכים מעליו, כדי לקיים בדיוק את הדרישות ואת האמונות שהצגנו קודם. אז אם נחזור לבעיה המרכזית ולמה שהופכת את החיים של קריפטו-קרנסיז להיות כל כך קשים, אז זו בעיית הדאבל ספנדינג. למה? כי ביטים הרבה יותר קל להעתיק מאשר כסף פיזי. והבעיה שאנחנו רוצים למנוע היא בדיוק בעיה שהוצגה כאן, והיא בעיה שמדברים עליה לא מעט, היא הבעיה שבה מטבע אחד שיש לו ID, יכולים לחשוב על ה-ID הזה כעל שטר, יכולים לחשוב עליו כעל מטבע ביטקוין, יכולים לחשוב עליו כעל שטר חוב, יכול להיות מועבר בצורה מאוד פשוטה לכמה אנשים. שטר בודד לכמה אנשים, וזאת בעיה. המחשבה הפשטנית לגבי איך לפתור את הבעיה הזאת, היא על ידי איזשהו בולטין בורד או לג'ר, שבו אנחנו נוכל להסתכל עליו ולראות מי העביר איזה שטר ולמי. כי אם הייתה לנו כזאת הבטחה, אז ברגע שהחזיר החמוד הזה מהאנגרי ברדס, היה מעביר את השטר הזה פעם אחת למישהו, אז הציפור השנייה שתקבל את זה, יודעת שהיא לא יכולה לקבל את אותו שטר שוב. מישהו קיבל אותו בעבר. ועכשיו האתגר, וזה המכשול שאנחנו ננסה להתקל בו במהלך המצגת הזאת, זה לבנות את אותו הבולטין בורד הזה, שהקושי בלבנות אותו הוא ברגע שאין גורם מרכזי שאנחנו סומכים עליו. אלה ארבעת השאלות הבודדות שעליהן אנחנו ננסה לענות באמצעות ההרצאה הזאת. הראשונה היא, איך בונים כזה בולטין בורד ואיך הוא מתוחזק? השנייה היא, איך אנחנו מזהים מי הם היוזרים, מי זה אני ומי זה אתה? השלישית היא, מאיפה מגיע הכסף? והרביעית היא, איך בכלל נראות טרנזקציות מבפנים? ואני מניח שגם בעקבות ההרצאה הקודמת וגם בגלל שיש פה לא מעט חובבי בלוקצ'יין, אז אנחנו יודעים את התשובות ללא מעט מהדברים, ואנחנו נוכל לקבל עליהם עוד כמה זוויות, שאולי ככה יעזרו לחומר הזה עוד קצת להיכנס פנימה. אז בואו נתחיל ונצלול לשאלה הראשונה. בעולם האידיאלי, יש בולטין בורד, שהוא דמות אחת שאנחנו כולנו סומכים עליה. נניח יש איזשהו בנק חביב, שהוא חבר של כולנו, וכל אחד, כל ציפור יכולה להגיד, אני רוצה שתעביר כסף ממני אליו, וככה הלאה, וכולנו סומכים על מה שנכתב שם ועל הסדר. אם זה היה המצב, סיימנו. יש לנו את הבולטין בורד הזה. אבל המצב
בעולם של בלוקצ'יין או בעולמות שהן מבוזרים, הוא הרבה יותר מורכב, ולמה זה? פשוט, כי אנחנו לא יכולים לסמוך על זה שכולם הגונים ופועלים אחרי הפרוטוקול. אז לשם העניין, בוא נחליף שניים מתוך הציפורים בחזירים. אז לאורך ההרצאה, זה ילווה אותנו, Angry Bird חמוד, הוא יהיה מיינר שעוקב אחרי הפרוטוקול, והוא נחמד והוא בצד שלנו. חזיר יהיה מישהו שמנסה לסטות מהפרוטוקול ובעצם לפגוע בפרוטוקול. ואנחנו רוצים להאמין שאנחנו יכולים ליצור פרוטוקול שהוא מבוזר, ובו אנחנו יכולים לסמלץ את הבולטינג בורד או את הלג'ר, כל עוד מרבית השחקנים שמשחקים הם שחקנים הגונים והם פועלים לפי הפרוטוקול. והנה מגיעה הבעיה באמת קשה, איך מגדירים רוב? אז כמה מכם אי פעם שמעו את הסיסמה, אם יש רוב הגון בביטקוין, אז המטבע עובד. תרימו ידיים. אוקיי, אז הסיסמה של רוב הגון היא סיסמה שכבר שמענו בעבר, אבל איפה הקושי של רוב? הקושי של רוב הוא שבפרוטוקול שהוא פרמישנלס, כל אחד יכול להצטרף או ללכת, אבל גם במוצרים ביום יום שאנחנו פוגשים, כמו חשבונות ג'ימייל או ויקיפדיה, או כל אתר כזה או אחר, אין שום דבר שמונע ממני כמשתמש לא הגון, פשוט להירשם כמה פעמים. אז ההגדרה של מהו רוב, כדי להגיד מהו רוב הוגן, היא בעיה קצת מורכבת בדיוק מהסיבה הזאת. אז אם ננסה לחשוב על דרך שהיא קצת יותר עמידה להגדרה של רוב, אז נוכל לחשוב על הגדרה של כוח חישובי. למה הגדרה של כוח חישובי תעזור לנו? פשוט מהסיבה שגם עם הרבה אישויות שאני ארשום, הכוח החישובי שלי מוגבל לכסף שלי. ונכון, אני יכול לקנות שרתים באמזון, אני יכול לקנות עוד הרבה מיינרים, אבל אני לא מסוגל להגדיל את כמות הזהויות שלי באותו קצב, כמו בעולם שבו אף אחד לא מגביל אותי בכלל. כמו למשל, ליצור חשבונות בג'ימייל, או להירשם אל כל אתר כלשהו. אבל עכשיו השאלה באמת קשה. איך אני יודע למדוד כוח חישובי? איך אני יודע להגיד שלי יש כוח חישובי אחד ולמישהו אחר כאן יש שני כוח חישובי? והתשובה לזה היא שאנחנו משתמשים ב-Proofs of Work. אז למרביתנו שמאוד חובבים ביטקוין ושמענו על Proofs of Work לראשונה במסגרת ביטקוין, אנחנו נוטים לחשוב שזה היה אחד מהפרסומים של סטושי נקמוטו. הגיע ביטקוין ויחד איתו הגיע Proofs of Work, ו-Proofs of Work הוא בעצם פתרון שעוזר לנו בביטקוין ללכרות בלוקים. אבל התשובה היא דווקא מגיעה מעולם הרבה יותר מוקדם מזה, שבו עוד באזורי הקריפטו, אי שם בשנות ה-80, פרופסור מוני נאור ממכון ויצמן וסינתיה דבורק, ניסו לחשוב על פרוטוקול שבו שני שחקנים, פרובר וווריפייר, המוכיח והמאמת, יוכלו לשכנע הפרובר את המאמת בזה שהוא משקיע איזשהו אנרגיה חישובית. למה בכלל הם חשבו על זה בשנות ה-80 הרבה לפני עידן הבלוקצ'יין? הם חשבו על זה כמנגנון למנוע ספמים במייל. הרי בספמים במייל אני יכול לשלוח כמה מיילים שאני רוצה מדי יום. אני יכול לשלוח אחד, אני יכול לשלוח 10,000 ואני יכול לשלוח 100,000. משתמש הנורמטיבי שולח 10 מיילים ביום, 50 מיילים ביום או 100 מיילים ביום אם הוא מנהל. הוא בטח לא שולח 100,000. אז אם יכולתי לדרוש שעבור כל מייל שאתה רוצה לשלוח, תפתור איזושהי יחידה חישובית, אז זה לא היה מפריע לבן אדם הממוצע. הבן אדם הממוצע היה יכול להשקיע איזשהו כוח חישוב, לשלוח את המייל כתגובה לזה שהוא הראה שהוא השקיע כוח חישוב, ולנהל את היום שלו כרגיל. אבל ספמרים היו נתקעים מאחורה. אז זה הפרימיטיב הראשון שאנחנו נדבר עליו, Proofs of Work. אז פאבל נתן קודם איזושהי המחשה מאוד יפה לאיך זה עובד, עם הש ועם איזושהי קבוצה של אפסים שפותחים אותו. בואו פה נדבר על הסכמה, ורגע תחשבו עליה באופן מנותק מקריפטוקרנציז. ציפור הזאת רוצה להוכיח לציפור השנייה שהשקיע איזשהו משאב חישובי. איך הדבר הזה יעבוד? הציפור המאמתת תשלח איזושהי יחידה רנדומלית, אלא ציפור שצריכה להוכיח שהיא משקיעה משאב חישובי. הציפור המוכיחה צריכה למנות על איזשהו נונס, בדיוק כמו זה שפאבל הראה קודם, שבו היא תחפש את הפאי הזה,
שבו היא תתחיל למנות מ-0, 1, 2 וכך הלאה, עד שהיא תגיע אל איזשהו ערך, אל איזשהו הש, כמו ה-SHA-256, שהוא מתחיל בדיוק ב-N אפסים. כשה-N הזה, אנחנו יכולים לחשוב עליו כאיזשהו פרמטר של הרנס. למה? כי בחישוב הסתברותי, ההסתברות ללקבל הש שמתחיל ב-N אפסים, הוא בדיוק 2 בחזקת מינוס N. אז לקבל 0-1 בהתחלה, אני אקבל בהסתברות חצי, 2 אפסים בהתחלה אני אקבל בהסתברות רבע, בסדר? ו-10 אפסים בהתחלה אני אקבל ב-1 חלקי 2 בחזקת 10, 1 חלקי 1024. אז בעצם ככל שאני מגדיל את N, הרבה יותר קשה לפתור את החידה הזאת. תזכרו את הפרמטר הזה, כי אנחנו נחזור אליו. ברגע שאני שולח, הציפור המוכיחה שולחת לציפור המאמתת את אותו פאי, ציפור המאמתת יכולה להוכיח בקלות האם באמת פתרתי את החידה או לא פתרתי, כל מה שהיא צריכה לעשות זה להציב. אז אם תשימו לב, בעוד שהציפור המוכיחה, זאת שרוצה לשלוח מיילים או לקרות בלוקים בביטקוין, עובדת מאוד קשה, הציפור המאמתת עובדת מאוד קל. נורא נורא קל לה לאמת, האם באמת השקעתי כוח חישובי או לא. בעצם המוכיחה עצמה או עכשיו ה-2 חזקת N. כן. זה תוחלת הזמן. אז יש לנו שחקנים בפרוטוקול שאנחנו רוצים לבנות, בקריפטו-קרנסי שלנו, שהוא בעצם ביטקוין, שנקראות מיינרים. והן בעצם מתחזקות ביחד את מבנה הנתונים של הבלוקצ'יין, שבדיוק כמו שפאבל תיאר קודם, הוא רשימה מקושרת שבה כל בלוק מתאר איזושהי נקודת זמן דיסקרטית, בסדר? החל מהבלוק הראשון שנוצר אי שם ב-2008, כל בלוק מתאר את ה-10 דקות שאחריו. כל בלוק בפנים מכיל את הטרנזקציות שבוצעו, והיינו רוצים שרווח הזמן יהיה בערך 10 דקות, בין בלוק לבלוק. איך טרנזקציות מוצאות את דרכן לבולטין בורד הזה? אז כל מה שאני צריך לעשות, אם יש לי ארנק של ביטקוין, זה פשוט לעשות ברודקאסט לרשת של המיינרים. זו רשת של המיינרים, היא רשת שהיא דיסטריביוטד. אני צריך להראות שם, היי, הנה טרנזקציה, אני רוצה להעביר כסף לבן אדם א', וכזה סכום של כסף, והדבר הזה מפעפע לרשת עד שזה יגיע לצ'יין. אני מקווה שזה יגיע כמה שיותר מהר. אבל מה הקשר בין זה לבין ה-Proofs of Work? איפה ה-Proofs of Work פוגשות אותנו? אז ב-Proofs of Work, הסכמה הקריפטוגרפית שהראינו קודם, שהיא מנותקת מהבלוקצ'יין, אמרנו שה-Verifier שולח איזושהי חידה. אז הנקודה הראשונה שאנחנו צריכים לענות עליה זה מהי החידה, מאיפה בעצם היא מגיעה. אז בגלל שהציפייה בבלוקצ'יין היא כל פעם להאריך את השרשרת, אני יכול לחשוב בכל נקודת זמן על החידה כעל הבלוק הקודם. אז בעצם אם אני רוצה להאריך את השרשרת מהבלוק הזה שנמצא כאן, אני רואה עכשיו את בלוק 0 ואני רוצה להאריך אותו הלאה לבלוק 1, אז מה היחידה שאיתה אני מתמודד? החידה שאיתה אני מתמודד היא בדיוק בלוק 0. ובלוק 0 אני יכול לחשוב עליו כעל איזשהו סטרינג, איזשהו מחרוזת. אז עכשיו קיבלתי את המחרוזת הזאת כאיזושהי חידה, ועכשיו אם אני אצליח למצוא איזשהו נונס שההש שלו ביחד עם המחרוזת הזאת, הוא נותן לי ערך שמייצר N אפסים, בעצם אני זה שמצאתי את הבלוק הבא. אז עכשיו יש לנו איזושהי הגדרה למה הוא מג'וריטי, כי עכשיו באמת אני יודע למדוד אנשים לפי הכוח החישובי שהם משקיעים, או בעצם לפי מספר החידות. ותכונה יפה נוספת שיש להגדרה הזאת של מג'וריטי, שהוא בעצם לא כמות האנשים, אלא כמות המשאבים החישובים שמשקיעים, היא העובדה שההסתברות שלי לזכות בפרס או להיות זה שמוצא את הבלוק הבא, היא פרופורציונלית בתוחלת, כמובן, לכמות כוח החישוב שאני משקיע. שם העניין, אם לי יש בבית מעבד מסוג מסוים, ואני מפעיל אותו כדי לחפש בלוקים של ביטקוין, ויש בבית לידי, בשכונה, מישהו שמפעיל פעמיים את אותו מעבד, ההסתברות שלו לזכות היא פעמיים גדולה משלי. איך קובעים מהו N? איך קובעים את ההארדנס? אז זו שאלה שעלתה כאן קודם, ואני רוצה לתת לה איזשהו פתרון. אז העובדה המוגמרת שהצגנו קודם היא שהיינו רוצים שבלוק ייווצר 1-10 דקות. אז התחכום יהיה לעדכן את ההארדנס, לעדכן את N,
באופן כזה שבאמת בלוק ייווצר אותו כל 10 דקות. מה הפרמטר שמשתנה? ההאש רייט, כוח החישוב שנמצא ברשת, כמות האנשים שמנסים לפתור את הפרופס אוף וורק, הוא משתנה. כי בדיוק גם כמו שדיברנו קודם, אם עכשיו יש הייפ סביב ביטקוין וכולם רוצים לקרות, הרבה מאוד שחקנים חדשים מצטרפים לרשת וכוח החישוב גדל. בעצם יכול להיות שפתאום חידות נפתרות הרבה יותר מהר כי הרבה יותר אנשים מנסים לפתור אותם. אז אנחנו יודעים שאנחנו רוצים לפתור ולמצוא בלוק אחת ל-10 דקות. כל מה שאנחנו נעשה, כל אחד מאיתנו בתור מיינר. תחשבו שכל אחד כמיינר יש לו קליינט שמותקן על המחשב, זה בדיוק הנוד. והנוד הזה אחת לשבועיים, בנקודת זמן ברורה שבה כל הבלוקים שנראו עד עכשיו, מודולו 2016 בלוקים, שזה 10 דקות כפול, כל פעם שאנחנו מגיעים למודולו של 2016, אנחנו אומרים, רגע, בוא נעצור שנייה, מצאנו 2016 בלוקים, בוא נבדוק מה היה הקצב הממוצע שבו מצאנו בלוק. אם הקצב הממוצע הוא בדיוק 10 דקות, נהדר, ההאש רייט מאוזן, אין צורך לעשות שום דבר. אם לעומת זאת, הקצב שבה נפתרות חידות ונמצאים בלוקים חדשים, היא אחת ל-20 דקות, מה אנחנו צריכים לעשות? אנחנו צריכים להקל, בדיוק, אנחנו צריכים להוריד את ההארדנס פרמטר. ואם אנחנו רואים שנוצר בלוק אחת ל-5 דקות בתוחלת, אז אנחנו צריכים להקשות אותו. זה בדיוק החישוב שכל המיינרים עושים. ועל אף שאין לנו תמיד קונסנזוס על מה שראינו לפני דקה או לפני שעה, אנחנו כנראה נסכים בכמות על ה-2016 בלוקים האחרונים שראינו. וזה יהיה מספיק כדי שאנחנו נוכל לערוך את ההארדנס פרמטר כל אחד לעצמו, ועדיין תהיה בינינו הסכמה על מהו ההארדנס. איך נראה ההאש רייט של הרשת? אז באמת אפשר לראות את ההאש רייט ביחידות מידה של ג'יגה האש פר סקנד. והאלמנט הנחמד הוא שאפילו היום אם נכנסים לאיביי ומחפשים מיינרים לקנות הביתה כדי להתחיל לכרות איזשהו מטבע חדש, זה ממש האופן שהם נמדדים, בכמות ההאשים שהם מסוגלים לחשב ביחידת זמן נתונה. איך נראה החישוב של ההארנס בחיים האמיתיים? אפשר לראות כאן איזשהו רצף של בלוקים שנוצר, אפשר לראות נניח בין הבלוק הזה לבלוק הזה עברו בערך 5 דקות, בין הבלוק הזה לבלוק הזה 10 דקות, נראה מושלם, בין הבלוק הזה לבלוק הזה עוד 5 דקות, אז ממש אחת לשבועיים, 2016 בלוקים אחרונים, לוקח את כולם, מחשב את הממוצע ומעדכן את ההארדנס בהתאם. פורקים או סופט פורקים. יכול מאוד להיות שבמצב שבו אני הצלחתי למצוא את הבלוק הזה ואנשים ממשיכים לכרות מעליי, איפשהו בקצה השני של הרשת, הרשת התפצלה. אני מיינר שנמצא כאן בישראל, מצאתי את הבלוק הזה, אני מפרסם אותו לכל הרשת כדי שיכירו ויצליחו לכרות עליו. באיזשהו קצה אחר של העולם, נניח ביפן, מישהו מוצא בלוק אחר. מה קורה עכשיו? אני נניח כמיינר עכשיו רואה את המצב הזה, איך אני יודע איפה לכרות, על איזה בלוק, איזה בלוק הוא בעצם החידה של ה-Proofs of Work, האם זה הבלוק הזה או האם זה הבלוק הזה. אז חוק ההכרעה הוא כזה, שבו אם יש כמה שרשראות מתחרות, אני קורא על השרשרת הארוכה ביותר. איך נמדד את השרשרת הארוכה ביותר? אז האינטואיציה היא כזאת שבה איפה שאני רואה יותר בלוקים, זאת השרשרת הארוכה ביותר. בפועל, לפתרון החידה שלי של ה-Proofs of Work יש משקל. ואפשר לחשוב שרצף יותר ארוך של אפסים הוא נותן משקל יותר גדול. אז בעצם מה שאני סופר בכל אחת מהשרשראות, זה את סכום הרצפים הפותחים של האפסים. ואיפה שהסכום הזה הוא יותר גדול, אני אכריע שזאת השרשרת הארוכה יותר ואני אכריע עליה. למשל, במקרה הזה נניח שזאת השרשרת השמאלית. האם למישהו משתלם לעשות הפוך? האם למישהו משתלם לכרות על בלוק מהעבר? אולי לנסות להאריך את השרשרת הקצרה יותר? אז התשובה היא לא, והסיבה לזה היא שהנחת היסוד הבסיסית ביותר היא שהרוב הוא הוגן. והוגן בהגדרה התיאורטית של זה, זה אומר עוקב אחרי הפרוטוקול. זה אומר אם כתבתי על דף נייר מה מיינר צריך לעשות, זה מה ששחקן הוגן עושה. ובגלל שכתבתי על נייר ששחקנים צריכים להאריך את השרשרת הארוכה ביותר, אז תאריכו שיותר מ-50% מהרשת תנסה להאריך את השרשרת הארוכה.
זה אומר שמהר מאוד היא תתארך מספיק כדי שאנשים יזרקו את השרשרת הקצרה לפח. ואז אני לא אקבל בעצם את הפרס שנמצא בתוך הבלוק שאני אמצא. מה קורה אבל... אז השאלה היא מה קורה לטרנזקציות שבוצעו על השרשרת הקצרה, ומה שקורה להן זה שהן פשוט נזרקות לפח. זאת מציאות שאנחנו מהר מאוד נוותר עליה. וגם אם תמורה ניתנה, זאת אומרת... כן, אז לגבי התמורה שניתנה, פורקים הוא מצב חריג והוא לא אמור לשרוד ברשת הרבה זמן. אחד המדדים שאפשר לתת כרמת סמך לכמה אתה יכול לסמוך על איזושהי טרנזקציה שעברה בינינו, אפשר לחשוב על זה כמו קרדיט או כמו לסמוך על אשראי, הוא שככל שאתה רואה את הטרנזקציה עמוקה יותר בבלוקצ'יין, הסיכוי שנתחרט עליה הולך וקטן באופן אקספוננציאלי. זה אומר שאם עכשיו העברתי לך כסף ואתה רואה אותו בבלוק האחרון, אתה יכול לחשוב על זה אינטואיטיבית שבהסתברות חצי הבלוק הזה יבוטל, כי נניח קרה פורק. אבל הבלוק שלפניו יבוטל בהסתברות רבע, וזה שלאחריו בהסתברות שמינית, וכך הלאה חוזר חלילה. זה אומר שעל בלוק שמצאת לפני 10 בלוקים, בלוק שראית שם שהעברתי לך כסף, הסיכוי שנתחרט עליו הוא כבר הופך להיות מאוד קטן, הופך להיות 1 חלקי 2 בעשירי. איפה בדרך כלל אנחנו נפגוש את זה? בעידן הפוסט ביטקוין, שיהיה ביטקוין בכל מקום, תלך לקנות מסטיק בקיוסק. כנראה שאם אני רואה אותך בבלוק הנוכחי, אני אשחרר אותך ואני לא אדרוש שתישאר. אוקיי, אולי חצי מהמסטיקים ילכו לפח אם יהיה פור. זה גם לא חצי, זה חצי במידה וקרה פור. לחילופין, אתה מזמין כרטיס טיסה באל על ברשת, יש כאן יותר כסף את סטייק. יכול להיות שאני ארצה לחכות שיעברו 10 בלוקים אחרי הבלוק שבו אני רואה את הטרנזקציה שלך כדי באמת לשחרר לך את הכרטיס. למה שמיינרים בכלל ירצו לשחק במשחק הזה? אז התשובה לזה, וזו דרך אחרת לחשוב על קריאת הבלוקים, היא לחשוב על זה כעל איזשהו פרוסס של leader election. אז אנחנו נקרא למיינר שמוצא את הבלוק הנוכחי, אנחנו נקרא לו הלידר. למה נקרא לו הלידר או המנהיג? כי הוא זה שבעצם קובע איזה טרנזקציות נכנסו לתוך הבלוק הנוכחי. בעצם בפרק הזמן הנוכחי של 10 דקות הוא אומר, זה קרה, וכל מה שלא אמרתי לא קרה כרגע. נשאר בעצם במנטו. הלידר הוא rewarded בעצם עם ביטקוין חדש, ככה נוצרים ביטקוין, 12.5 ביטקוין בנקודת הזמן הנוכחית, אנחנו נדבר על זה באמת אחר כך. וכמו שהראינו בפרופס אוף וורק, נורא קל לאמת שאני הלידר. אם אני מצאתי פתרון של חידה לפרופס אוף וורק, מצאתי נוץ, ואני מפיץ אותו לכל שאר הרשת, לכל שאר המיינרים, נורא קל לאמת שהנוץ שמצאתי הוא אמיתי. נקודה שהשמטתי מהשקף הקודם, אמרנו שהחידה היא הבלוק הקודם, אבל האמת לאמיתה היא שהחידה היא שני דברים, היא גם הבלוק הקודם, אבל היא גם הפאבליקי שלי כמיינר. למה? כי אם הפאבליקי שלי לא היה משוקלל בתוך החידה, אנשים היו יכולים לגנוב לי את הנונס. זה מה שגורם לנונס בעצם להיות מצומן בצורה חזקה גם לבלוק הקודם, אבל גם לזהות שלי. אז נורא קל לאמת שאני הוא זה שקריתי את הבלוק ברגע שאני מפרצם את הנונס הלאה. סליחה, גם הטרנזקציות, לא שאני רוצה לצרף בבלוק הם חלק מהחידה. כן, אתה יכול לחשוב על הטרנזקציות כאן חלק מהבלוק. אם אמרנו שאנחנו חושבים לא, על... לא, זה אומר הבלוק הקודם, נכון. פלוס הטרנזקציות לבלוק החדש. נכון, בדיוק. פלוס הזהות שלי. נכון, נכון, אתה צודק. אז בעצם כל מה שנכנס לתוך הפרוף של בורק, זה הבלוק הקודם, כאיזושהי הוכחה שאני באמת מחובר אחורה, הפאבליקי שלי כמיינר, כדי שאף אחד לא יוכל לגנוב לי את הנונס, והטרנזקציות שאני מכניס לבלוק הנוכחי, כאיזושהי חתימה דיגיטלית, כדי שאחר כך מישהו לא יוכל להתחרט ולהגיד שהוא משנה את החלטתו כלידר. נכון, זה חידוד טוב. אוקיי, אז על השאלה הראשונה והמורכבת ביותר, ענינו, איך בעצם מתוחזק הבלוקצ'יין? שאלות הבאות הן קצת יותר פשוטות לענות עליהן. איך מזהים יוזרים בתוך הבלוקצ'יין? אז לא סוד שמדובר כאן במפתחות קריפטוגרפיים, בעצם צמד מפתחות של מפתח פומבי ומפתח פרטי. המפתח הפומבי באמת אפשר לחשוב עליו כעל חשבון הבנק שלנו. אני רוצה שמישהו יעביר לי כסף, אני נותן את המפתח הפומבי. והמפתח הסודי הוא מפתח שאיתו אני חותם. אם רגע נחזור לאיך עובדות חתימות דיגיטליות, אז חתימות דיגיטליות זה משפחה.
של, זה סכמה בעצם קריפטוגרפית, שיש בה שלושה אלגוריתמים, ג'נריישן, שמייצרת את זוג המפתחות, כשהיא מייצרת, היא מייצרת אותם ביחד, סיקרט קי ופאבליקי שתואם לו, פונקציית סיין, שבה אני יכול לתת את הסיקרט קי שלי ואיזשהו מסאג' ולקבל איזושהי חתימת סיגמה, ופונקציית וריפיקיישן, שבה אם אני אזין את המפתח הפומבי שלי, את המסאג' ואת סיגמה, אני אוכל לקבל תשובה בוליאני, כן או לא, שאי אפשר לזייף אותה פרט לאיזושהי הסתברות שהיא זניחה. איפה החתימות האלה עוזרות לנו? הן עוזרות לנו כדי לאמת מי באמת חותם על טרנזקציה ומי לא. כי עכשיו אם אני מקבל טרנזקציה שחתומה על ידי בן אדם א', היא חתומה על ידי הסיקרט קי שלו, ונחשוב על הטרנזקציה כעל המסאג', כל מה שאני צריך עכשיו זה בסך הכל לבצע את הפונקציה של Verify יחד עם, החתימה הפומבית שלו כדי להבין האם הוא באמת זה ששלח את הטרנזקציה, אוקיי? מאיפה מגיע הכסף? אז הכסף מגיע משתי מקומות. המקום הראשון זה newly minted coins, מטבעות חדשים שנוצרים כפרס על זה שמצאתי בלוק, והם קטנים אחת לארבע שנים. בתחילת הביטקוין, בארבע שנים הראשונות, זה היה 50 ביטקוין למי שמוצא בלוק חדש, אחר מכן 25 ביטקוין, והיום אנחנו על 12.5 ביטקוין. זה בעצם מה שמבטיח את ההיעדר אינפלציה של המטבע. כי אם אנחנו נעשה את הסכום, אז תמיד מדובר על 210 בלוקים בארבע שנים, שבהתחלה היינו מקבלים פרס של 50 ו-25, ויש לנו כאן ממש סדרה הנדסית שדורכת כל ארבע שנים פי 2, והסכום הזה מתכנס ל-21 מיליון. אז הרבה פעמים יש את הסיסמה שאומרת, בביטקוין לא יכולים להיות יותר מ-21 מיליון מטבעות. מאיפה זה מגיע? זה מגיע בדיוק מהסדרה הנדסית הזאת שהולכת ודורכת. זה הנקודה היחידה בפרוטוקול שבה מיוצר כסף יש מאין. כל שאר הדרכים, כגון פיז או החלפות בין אנשים, הם כבר של כסף שקיים ומסתובב בתוך המערכת, שעובר את הסירקולציה. אז כאן אפשר לראות איך זה נראה, ממש על הלג'ר שמסתכלים. אז למשל כאן אפשר לראות איזושהי טרנזקציה. זו הטרנזקציה הראשונה שפותחת את הבלוק. אז איך בעצם היא נראית מבחינת הסכום שנמצא בה? זה ה-newly minted coins, אתם יכולים לראות שמי שקרא את הבלוק שם בו טרנזקציה ראשונה שאומרת היי, אני זכאי ל-25 ביטקוין, פלוס הפיז של הטרנזקציות, סכום הפיז של הטרנזקציות שנכנסו לתוך הבלוק. כל שאר הטרנזקציות הן טרנזקציות סטנדרטיות שבהן יש את הסכום ואת הפיז שנשאר למיינר כדי שיוכל להשתמש בהם. אוקיי, למה אנחנו בעצם רוצים שמיינרים יוכלו למצוא כסף? אז יש לזה שתי סיבות. הראשונה, זה איזשהו תמריץ להיות מיינר, בעצם לגרום למטבע להמשיך ולהניע את עצמו. הסיבה השנייה היא שבסוף כשאני נותן איזשהו פי על טרנזקציה, יש לי איזשהו תמריץ לתת פי גבוה כדי שאני אכנס כמה שיותר מהיר בתור. בתקופות קודמות, שקצת יצא לי לפתח לבלוקצ'יין, אז הדבר הישראלי הטיפוסי שעושים, זה מנסים להנמיך את ערך הטרנזקציה ולראות עד מתי זה נכנס. יש סכומים אפילו שהם כל כך נמוכים שהטרנזקציה נקראת דסטי. כלומר, המיינרים אומרים לך, השבריר האבק הזה שאתה משאיר לי כאן, אין שום סיכוי שאני הולך להסתכל על הדבר הזה בחיים. אז בעצם, ככל שתיתנו פי יותר גבוה, סיכוי יותר טוב שתיכנסו בראש הממפול ותיכנסו לבלוקצ'יין כמה שיותר מהר. מאמר מעניין שיצא ב-2015 מראה שהתמריץ הזה של בלוקצ'יין, שבעצם למיינרים יש תמריץ כמה שיותר מהר לפרסם את הבלוקים ולהיכנס לתחרות של מי מצא את הבלוק הראשון ולוקח את הכסף, הוא לא לחלוטין רציונלי כמו שהוא נראה. ההסבר הפשוט למה עומד מאחורי זה, זה שאם אנחנו דורשים 50% מכוח החישוב שהוא הוגן, אז אפשר להניח שה-50% האחרים הם לא הוגנים, ובאיזושהי הסתברות שווה, החלק הלא הוגן הוא זה שמוצא בלוקים ראשונים. ואם יש לו רצף כזה, שהפעם הראשונה שהוא מנצח ברצף בהסתברות חצי, החלק הלא הוגן מוצא, בהסתברות רבע הוא מצא שניים וההוגן לא מצא כלום, הוא בעצם יכול לעשות הייג'קינג לצ'יין. הוא יכול להמתין שיש לו מספיק בלוקים של יתרון על גבי הצד ההוגן של הרשת,
ובעצם כל פעם לשחרר לצד ההוגן את הבלוק האחרון, כדי כל הזמן להשאיר אותו מאחורה ולצבור את הכסף. מאמר מאוד מעניין, איתה היה מהאוניברסיטה העברית, היום נמצא בקורנל, עדיין ממשיכים ומפתחים מתקפות כאלה. ולשאלה האחרונה, טרנזקציה, איך היא נראית מבפנים? מה הסינטקס שלה בכלל? אז בואו נראה איזשהו chain of transactions, שלושה אנגרי ברדס חמודים שרוצים להעביר כסף אחד לשני. אז נניח שהציפור הראשונה היא גם מיינר, אז בעצם יש לה כסף, הציפור הראשונה היא P1, יש לה איזשהו כסף שנוצר מזה שהיא קרתה בלוק. אז היא קרתה בלוק, נניח בתקופה הטובה, שתקופת הזהב של הבלוקצ'יין, קיבלה 25 ביטקוין. היא רוצה עכשיו להעביר את ה-25 ביטקוין האלה לציפור מספר 2. מה היא צריכה לעשות? היא צריכה לכתוב טרנזקציה. שלכתוב טרנזקציה, אם תדמיינו את זה, וזה לא רחוק מהמציאות, זה ממש קובץ. קובץ שניתן לסרלז אותו, שכתובים בתוכו כל המאפיינים. מי מעביר, למי מעביר, כמה כסף מעביר, וכשכל הקובץ הזה כתוב, פשוט מפבלישים אותו לרשת. זה ממש נראה as simple as that. ומה שהיא צריכה לעשות מעל כל הכתב טרנזקציה הזו, זה לחתום עליו עם החתימה הנסתרת שלה. ונניח שעכשיו ציפור מספר 2 רוצה לשלם לציפור מספר 3. אז איזה יופי, קיבלה טרנזקציה, שאפשר לחשוב עליה כעל שטר חוב מהציפור הקודמת. כל מה שהיא צריכה להגיד עכשיו, טרנזקציית הקלט שלי היא הטרנזקציה הקודמת. אני רוצה להעביר מטרנזקציה הקודמת 25 ביטקוין ליוזר פי 3, וגם כאן צריכה לשים את הטרנזקציה מעל. אז אפשר לחשוב על זה שטרנזקציות הן נראות עם סינטקס שהוא מאוד דומה לזה. מבפנים זה קצת עם איזשהו מבנה, אבל לא מאוד מאוד רחוק מזה. נקודה אחת שהיא קצת רחוקה מזה, ואני לא מאוד רוצה להיכנס אליה, הדרך הטבעית הרי לחשוב על זה זה על צ'ק, ושכל מה שאני צריך לשים כאן זה חתימה. המציאות היא קצת יותר מורכבת מזה, יש שפת סקריפטינג שנקראת ביטקוין סקריפט, היא שפה שעובדת עם stack based operators, בעצם אני מערים בלוקים של הוראות אחד על גבי השני, באופן כזה שאם אני גורם לסקריפט להוציא true, אני יכול לקחת את הכסף. מרבית הסקריפטים, במרבית הטרנזקציות, הן מהצורה מאוד פשוטה שאומרת, תוכיח לי שיש לך את החתימה של פי 2, לקחת את הכסף. ואז בעצם ככה אני יכול להעביר כסף לפי 2. תוכיח לי שיש לך את החתימה של פי 3, אתה יכול לקחת את הכסף. אבל איזה סקריפטים יותר מורכבים אפשר להכניס? למשל, אני יכול להכניס איזשהו סקריפט שבו אני שם איזשהו כתב חידה. למשל, אני אומר, אני מאוד עשיר, אני רוצה לתרום ביטקוין לעולם, מי שיפתור את החידה הזאת, למשל, יעשה ריברסינג לאיזשהו הש אחורה, יקבל את הכסף. אז יכולתי לשים פה סקריפט כזה, מהסוג הזה, לשים איזושהי תוצאה של הש, ולהגיד מי שימצא את הפרימיט שלו, את ה-X שמוביל להש הזה, יקבל את הכסף, ואפשר לפדות את זה ככה. יכול גם בסקריפט, נניח, להתייחס לזמן, אני מעביר רק עוד שנה את הכסף? כן, אז יש מנגנון של טיימלוקס, שבו אני יכול לדבר על זמן, אבל במינוחים של בלוקים. כי מציאות הזמן, או הסטינג של הזמן בבלוקצ'יין, הוא לא סינכרוני, וזה אומר שאנחנו לא מסכימים על טיקים, על זמן רציף. כלומר, יכול להיות שהמיינר הזה חושב באיזושהי נקודה שעכשיו 7:15, והמיינר הזה חושב שעכשיו 7:16. אבל מה שאנחנו כן מסכימים עליו, זה הבלוקים. אז יש לנו איזושהי יחידת זמן בדידה. אז אני יכול נניח לתת צ'ק דחוי, שאני אומר, הסקריפט הזה, הטרנזקציה הזאת, תוכל לפדות אותה החל מבלוק 1000. מה אם אני רוצה לחלק את הכסף? אז בדוגמה הקודמת שהראינו, היו לי 25 ביטקוין. ורציתי להעביר ממש את כולם בכללותם לאיזשהו אישות אחרת ברשת. האם אני יכול לפצל כסף? אז התשובה היא כן. ממש בסינטקס של הטרנזקציה, אני יכול לכתוב שאני פודה את טרנזקציה T2, ובטרנזקציה, סליחה, אני פודה את טרנזקציה T1, שהיה ב-25 ביטקוין, אבל אני מחלק אותה באופן הבא. 10 שילכו לפי 2, 7 שילכו לפי 3, 8 שילכו לפי 4, וזה סינטקס תקני בשפה, וככה הכסף מתפצל. בעצם על טרנזקציות ששוות היום, על בלוקים חדשים ששווים היום 12.5 ביטקוין, זה לא שאני חייב להעביר אותם בכללותם, אני יכול לפצל. וכנ"ל, גם באופן אחר, אני יכול לחבר. אני יכול להגיד באיזושהי טרנזקציה שיש לי כמה טרנזקציות מקור. למשל, אני רוצה לשלם למישהו כאן 25 ביטקוין,
אני יכול לקחת את טרנזקציה T1 שבה היה לי 10, T2 שבה היה לי 7 ו-T3 שבה היה לי 8, לחבר אותם ביחד ולהעביר 25 ביטקוינים למישהו. מסקנות. אז התחלנו לדבר על האמונות של ביטקוין, מה חשוב לנו שיהיה בתוכו. אז אמרנו שחשוב לנו שלא יהיה שרת מרכזי שאנחנו סומכים עליו והוא שולט בכסף שלנו. שהוא לא יכול להדפיס כסף חדש, הוא לא יכול להלאים לנו את הכסף, הוא לא יכול מחר להחליט, שיכול להטיל עלינו איזה מס שהוא רוצה. רצינו שהפיז והתשלום יהיו נמוכים באופן יחסי, ורצינו שהחשבונות שלנו יהיו אנונימיים באיזשהו מובן. ברור שתמיד אפשר לקשר אחורה למי עשית עסקאות ולנסות לאסוף מידע ולהבין מי אתה, אבל זה שאתה מיוצג על ידי פאבליקי ולא הכתובת שלך והטלפון שלך בבית, זה נותן איזושהי תחושת ביטחון. אפשר להתווכח על זה, אבל זה היה הרעיון שבמקור של המטבע. האתגר העיקרי בלהשיג את כל אלה, כולו מתחיל ונובע מהסיפור של דאבל ספנדינג. הפתרון לדאבל ספנדינג הוא מבנה הנתונים, דמוי הרשימה המקושרת, המבוזרת שיושבת על גבי הרבה אנשים, שנקראת בלוקצ'יין. והאופן שבו בלוקצ'יין פותר את זה, זה שבקונצנזוס על בסיס proofs of work, יגיע רגע שבו על בלוקים שקרו לפני שעה, אנחנו כבר נגיע לאיזושהי רמת סמך מספיק גבוהה, שכולנו פה בחדר רואים את אותו דבר. אולי לא נסכים בצורה טובה על מה היה לפני 10 דקות, אבל ככל שהזמן עובר, הסיכוי שאנחנו לא נסכים וחלילה נתחרט על מה שהיה, הוא הולך וקטן אקספוננציאלית. לגבי הגעה לקונצנזוס, אז האופן שבו אנחנו משתמשים ב-Proofs of Work הוא לטובת leader election. אפשר לחשוב על זה שב-Proofs of Work, בפועל מה שאנחנו רוצים לעשות זה איזושהי הגרלה, או איזושהי אמירה של מה הרוב חושב, נכון? מה חושב המג'וריטי. אז הדרך לממש את המג'וריטי זה על ידי בו נבחר מנהיג, ואם יש באמת מג'וריטי הוגן, אז בהסתברות יותר גבוהה, המנהיג ייבחר מתוך הרוב. אז האופן שבו אנחנו בוחרים מנהיג זה באמצעות Proofs of Work, מי הראשון שפתר את החידה, והמנהיג אומר מה קרה בעשר הדקות האחרונות. למה שמשתמשים יעקבו אחרי המנהיג? אז הסיבה שלהם לעקוב אחרי המנהיג זה כי הם מאמינים שיש רוב הוגן ברשת, והרוב ההוגן הולך אחרי המנהיג. ואם הם לא ילכו אחרי המנהיג, הסיכוי שלהם להתנתק אחורה מהצ'יין ולאבד את הבלוקים שהם קרו, הוא הולך וגדל. ולכן לכולם משתלם ברשת לעקוב אחרי המנהיג. אם יש בעצם מנהיג שהוא לא הוגן, איזה בלוק הוא יכול להכניס שייתן לו advantage? אז השאלה נהדרת, אז על מה המנהיג השלילי יכול להשפיע ולא להשפיע? דרך כלל אגב אני שם תמונות כזה של קים ג'ונג און ודונלד טראמפ. המנהיג הלא הגון, מה הוא יכול לעשות? אחת... איזה לא הוגן בסנריו הזה? אוקיי, אז על מה מנהיג יכול להשפיע ועל מה הוא לא יכול להשפיע? הוא לא יכול לזייף כסף, כי הכסף דורש חתימה פרטית ממישהו שבאמת היה לו כסף. הוא כן יכול להשפיע על הסדר. אם הוא רואה דאבל ספנדינג, הוא יכול להחליט מה בא קודם. אבל בגלל שמי שמבצע את דאבל ספנדינג זה יוזר זדוני, זה יוזר שמודע לזה שהוא עושה את זה, שהוא ישלם ויקח אחריות על המעשים שלו. הדבר הכי חמור היום שמנהיג יכול לעשות ופוגע בבלוקצ'יין, בבלוקצ'יין יש בעיה גדולה של סקלביליות. בלוק יכול לשקול לכל היותר מגה בודד. והעובדה שאנחנו מצליחים להעביר בבלוקצ'יין, בלוקים עד מגה, מאפשרת להעביר 7 טרנזקציות בשנייה, וטרנזקציות נחנקות. לידר שלילי שמוצא בלוק, יכול להכניס שהוא לא מכניס אף טרנזקציה פנימה. ויש בלוקים כאלה. יש בלוקים שיש בהם טרנזקציה בודדת, שאומרת, היי, אני מצאתי בלוק, אני זכאי ל-12.5 בלוק ביטקוין שיגיעו אליי, תודה, אני סיימתי כאן. שזה קצת אנוכי במובן שבו יש בעיית סקלביליות לכולן, כולנו רוצים ומחכים שהטרנזקציות שלנו יגיעו, זה הדבר הכי שלילי שלידר יכול. זאת אומרת שאז הוא לא מקבל את הפיז, אז מבחינה... נכון, הוא לא יקבל פיז במקרה. אז זה מנגנון הכרחי, נכון? אחרת לא יכול להתניע את הצ'יין. נכון. אתה חייב לתמוך בזה. נכון. האינטרס אגב ב... יכולת לשאול, העלית את זה באמת כנקודה, למה שמישהו יתעלם מהפיז? אז אפשר להעלות סיבה שהיא רציונלית ואפשר להעלות סיבה זדונית. סיבה זדונית, יכול להיות שאני מושקע באתיריום,
ועכשיו משתלם לי בביטקוין להשביט את המטבע, על ידי זה שאני נכנס, אני עם הרבה כוח חישוב, אני מוצא בלוקים בקצב יותר גבוה מכולם, ואני לא מכניס שם טרנזקציות. אני בעצם מייאש את האנשים שעובדים בביטקוין, כולם ירצו לעבור לאת'ריום. זו סיבה לא רציונלית. סיבה כן רציונלית, יש פה רייס מאוד ברור למצוא את הבלוק. זה או אני או אתה, זה גישת ה-winner takes it all. אם אתה מצאת את הבלוק לפניי, אתה לוקח את הכסף, ולי הלך כל העשר דקות האחרונות שבו ניסיתי למצוא חידה. הרייס הזה, מה שהוא מוליד, זה דינמיקות די שליליות בתוך בלוקצ'יין. כי ההוגנות היא אחלה, כל עוד אני לא מפסיד ממנה שום דבר. אבל אם בזה שאני בודק תמיד מי הן הטרנזקציות המשתלמות ומי תשלם לי פי, והפי נערם אולי לאחד ביטקוין, אבל הפרס על בלוק חדש הוא 12.5, תעיף לי את הפי מהפרד הראשי. אני רוצה להשקיע את כל כוח החישוב שלי בלמצוא את הבלוק. איפה אגב עוד רואים את זה? עוד רואים את זה בזה שמיינרים, אוקיי, במאמר המקורי של סטושי, היו שתי שיות לוגיות. מיינרים שמחפשים בלוקים, וווריפיירס שמקבלים בלוקים ממי שמצא אותם, ואומרים, קראתי את הבלוק, כל הטרנזקציות פה הן תקינות, אני רואה שלאלף היה את הכסף, לבית היה את הכסף, וכך הלאה. במציאות דה פקטו, פול נוטס ברשת עושים גם וגם, הם גם קוראים בלוקים והם גם מאמתים בלוקים של אנשים אחרים. אבל תחשבו שאתם מורידים מיינר מהאינטרנט, ואתם אומרים, רגע, שנייה, על מה בעצם אני מקבל פה כסף? אני מקבל כסף רק על זה שמצאתי בלוק חדש, ואני יודע שאני בתחרות. אז איך זה נראה? זה נראה כמו במרוצי מכוניות, שקניתם מכונית, ועכשיו אתם אומרים, אני רוצה שהיא תהיה כמה שיותר מהירה, החלק הזה למה צריך אותו לא צריך, אני מעיף החוצה, החלק הזה למה צריך, אני מעיף אותו החוצה. וזה המצב הזה שבו אנשים מורידים את הווריפיקציות, מורידים את הכלילה של הפיס פנימה, זה בעצם עלול לייצר איזשהו tragedy of the commons. יש מתקפה מאוד יפה משנת 2016, שבה מראים איך פרסמו בלוק של האנשים ממש אין את הכסף לשלם, פשוט הכניסו את הטרנזקציות האלה בסוף, והבלוקים פשוט עברו. כי זה מה שבדיוק קורה, כולם רוצים לנצח בתחרות, ובגלל שהם עושים את זה, אז אנשים מוצאים דברים החוצה. המאמר הראשון שפרסמתי, שמופיע בהתחלה כאן, מנסה להראות איך פותרים את הבעיה הזאת, אם מישהו רוצה ללכת ולקרוא יותר או לדבר אחר כך. לוקח פחות זמן לעשות לו האשינג? אז לא לוקח פחות זמן, אבל תחשוב על זה שאם היה לך שלושה פרדים, אחד שבודק שבלוקים שאתה מקבל הם חוקיים, עוד אחד שמחפש תמיד מי הפיז שהכי משתלמים לך, ועוד אחד שקורא בלוק בפועל, עדיף לך כנראה לוותר על השניים הראשונים כדי להיות כמה שיותר מהיר באחרון. זה לא הכרחי, אז הווריפיקציה ביטקוין. אוקיי, אז איך עובדת הווריפיקציה? אני מצאתי בלוק, אני מפעפע אותו הלאה לשאר הרשת. כל נוד ברשת יקבל את הבלוק וצריך לעשות לו וריפיקציה. הוא יעבור על כל הטרנזקציות, הוא יבדוק שיש לאנשים כסף, הוא יבדוק שהproof of work שלי תקין, הוא יבדוק שהבלוק הוא לא חורג ממגה. כל התנאים האלה מתקיימים בצורה טובה, מעולה, הוא מפעפע הלאה לשאר הרשת. אם הוא רואה שהבלוק לא תקין, הוא זורק אותו. עכשיו, אם אף אחד לא זורק אותו, הוא פשוט מחלחל לתוך הצ'יין. והדבר הכי, עוד דבר חמור שעלול לקרות, הוא ש... אבל זאת הפוך, לראות אם אני לא עובר, יכול פשוט לחכה לזרוק אותו. נכון, אבל בגלל שהרשת היא קשירה היטב, כמות קטנה יחסית של מיינרים שיזרקו בלוקים החוצה, כמו החלק הלא הוגן של הרשת, לא ימנע באמת מהבלוק לפעפע לכל החלקים. זו הסיבה שחשוב שהרשת תהיה קשירה היטב. אבל בנקודה שבה חלק מהמיינרים יוותרו על לעשות וריפיקציה וחלק לא, מה יקרה? ייווצר hard fork של הרשת. חלק מהמיינרים יחשבו שהבלוק הלא תקין הוא באמת לא בפנים, והחלק הגדול יחסית שוויתר על לבצע וריפיקציה, הוא בטוח שיש long chain שהוא ולידי, כי הוא פשוט לא טורח לבדוק את זה. אז ממש אחרי הסיפור הזה של הבלוק שפייפע, היה באז מאוד גדול, והצליחו לשכנע הרבה מאוד אנשים לחזור למיינרים התקניים. בתור מיינר בראשה, מה היכולת שלי לייצר לשרשרת אלטרנטיבית, שתחליף את המציאות ותיתן לי הרבה מאוד כסף? אוקיי, אז השאלה היא לגבי, נניח שאני מיינר, אני רוצה לכרות במרתף שלי שרשרת ארוכה יותר ממה שמתקיים היום, ואז לצאת איתה לפומבי ולחטוף את הבלוקצ'יין. אני השרשרת הארוכה, כל מה שקרה בזמן הזה וחשבתם שקרה הוא שקר, אני השרשרת הארוכה, תעקבו אחריי. אז ברור שזה אפשרי, אבל כל בלוק
צריך להכיל חידה שהיא קשה לפחות כמו החידות המקבילות שהיו, נכון? הרי אורך השרשרת הארוכה היא כסכום הטריילינג זירוס. זה אומר שצריך להיות לך כוח חישוב שהוא גדול יותר בתוחלת מכוח החישוב של כל הרשת וגם של הזמן שבו היא מצאה אותה. זה אומר שאם בנית במשך שנה שרשרת אלטרנטיבית בחצר, זה היה צריך להיות לך כוח של יותר מכל שמה שכל שאר הרשת השקיעה במשך שנה. שזה די לא סביר, ותרחיש כזה, לפחות להיכרותי, עוד לא קרה. כן. נזכר בהרצאה הקודמת שהקושי נובע מכמות המיינרים שיש. כן. אתה יכול להסביר את זה נכון? בדיוק. אז אחת לשבועיים, כל פעם שכמות... זה לפי הזמנים ש... בדיוק, בדיוק, בדיוק. עוד שאלות? מה מונע מביטקוין פלוס? אז השאלה היא לגבי להקים ביטקוין אלטרנטיבי, והאם אנשים יעברו אליו, ומה זה אומר לגבי המטבע. אין שום הבטחה על כלום, זה לחלוטין ספקולטיבי. יש הרבה מאוד מטבעות שמבצעים את דרכם, מכל מיני טכנולוגיות שונות ועם הבטחות שונות, ואם אתה מאמין שההבטחה היא טובה והמטבע ישגשג, אז אתה משקיע בו. אם אתה לא מאמין שהוא ישקיע וישגשג, אז אתה לא משקיע בו, וזה לחלוטין ספקולטיבי. זה גם הסיבה שרואים את הפלקטואציות המאוד גדולות בערכים של... למה ביטקוין תפס ואחד אחר לא? אז הטיעון הראשון הוא קצת מזכיר את פלייסטיישן versus אקסבוקס, כי הוא היה הראשון. הוא הראשון שיצר את הבאז, כבר היה בו שרשרת שהיא מספיק ארוכה, ראו שיש לו איזושהי אמינות בסיסית. אנשים הצטרפו אליו ממש מהסיבה שהוא היה הראשון. אתריום, שהיום גונב לא מעט מהנתח שוק של ביטקוין, נותן את זה שאם סיפרנו על שפת הסקריפט של ביטקוין, שאני לא יודע כמה מכם התחלחלו בפנים כשסיפרתי על זה שהיא בנויה מאופרטורים שהם סטאקט אחד על השני, היא שפה שהיא לא טורינג קומפליט ואין בה לולאות. אם רציתי בתנאי של הרידימינג להריץ לולאה, כמו שאני כותב בקוד ג'אווה, לא יכולתי לעשות את זה בביטקוין. אתריום מאפשר לעשות לולאות, והוא מאפשר מעל זה את מבנה הנתונים של הסמארט קונטרקט, שמאפשר לי להיות באונדד לכסף בעבור איזושהי מטרה. למשל, אני יכול לשים אסקרו בצד, להפקיד כסף בצד, ולהתחייב לך על כל מיני, על זה שאם אני לא אתקן דברים בדירה שאני מזכיר לך, אז אתה לא תהיה חייב לשלם מסחר דירה, או אני אפצה אותך באיזשהו אופן. אז הטכנולוגיה הזאת שהיא לא מתקיימת בביטקוין, היא גורמת לאנשים, ממקום ספקולטיבי, לרצות לעבור לאתריום. או לייטנינג נטוורק שהוזכרה כאן, שהיא הבאז החדש בתחום של בלוקצ'יין, שאומרת, במקום שנעמיס על כל הבלוקצ'יין, שהוא ישקול 200 מגה כמו שהוא שוקל היום, 200 ג'יגה כמו שהוא שוקל היום, בואו נשים טרנזקציה שמתארת את התחלת המסחר בינינו, תוך כדי אנחנו ננהל את המסחר אוף-צ'יין, ובסוף רק נשים את הבלנס חזרה בצ'יין, עם כל מיני ערובות כאלה או אחרות. זה מזכיר את זה שאתה הולך לערב בירה ללא תחתית, הברמן יגיד לך, בבקשה, שים ערבון של 200 שקלים, כל פעם שאתה קונה, כל פעם שאתה לוקח בירה, אתם מחליפים ביניכם פתקים. נניח שאתה נותן פתק שמוכיח את זה ששתית את הבירה. אז תחילה, הפתיחה של הטאב נמצאת על הבלוקצ'יין, והסגירה שלו בסוף ערב תופיע על הבלוקצ'יין, אבל לא מופיעות כל המיקרו-טרנזקציות האלה שמופיעות באמצע, מה שמאפשר באופן משמעותי להקטין את הגודל של הבלוקצ'יין. אז גם עכשיו, עם Lightning Network, כנראה שיהיו הרבה אנשים שיגידו, הנה, זה הכיוון. או זירו קוין שנותן אנונימיות, מפתחות אחרים שמבטיחים שהם באודד לזהב או לנפט. זה בדיוק מה שגורם למטבע כזה להיות שווה או לא שווה. זה ממש פונקציות של ביקוש. אבל בגלל טכנולוגית, כולם עובדים סביב אותו קונספט? כן ולא. כשאתה שומע בלוקצ'יין, אז לרוב כן, עד כדי טכנולוגיות שעובדות עם מייקרו-טרנזקשנס במקום הבלוקים. בלוק הרי הוא קונטיינר של טרנזקציות. אז יש מערכות שמספקות מיקרו שירותים שבהם כל מה שעובר זה טרנזקציות ולא בלוקים כקונטיינרים. למשל, יש מערכת שנקראת ביטקוין NG, ביטקוין Next Generation, גם של איתי אייל, אוניברסיטה העברית, שבה אחת לכמה זמן נבחר לידר, ועכשיו כולם מנסים להדיח אותו. כולם נלחמים כדי לנסות להדיח אותו, אבל בו בזמן שהוא הלידר, הוא פשוט מחליט על איזה טרנזקציה בפנים ואיזה בחוץ, לא במבנה של בלוקים. אז זה דוגמה למטבע שהוא לא בלוקצ'יין. אז כל המטבעות מבוססי הבלוקצ'יין, כדוגמת ביטקוין ואתריום ועוד הרבה אחרים, הם נראים ככה. יש כאלה ששוברים אותם או למבנה של מיקרו טרנזקציות, אין קונטיינרים, כמו בלוקים, ויש כאלה ששוברים את המבנה של צ'יין, שנראה כמו רשימה מקושרת, למבנה של דאג, של גרף קשיר חסר מעגלים.
העבודה הראשונה למשל שהצגתי, היא עושה את זה מתוך רצון לייצר הוגנות ולהימנע מפורקים. זה אומר שאם אני ואתה מצאנו חידה ביחד, במקום שתהיה דינמיקת winner takes it all, זה או אני או אתה, ואז הרייסים האלה יגרמו לנו לא לעשות וריפיקציה, לזרוק טרנזקציות אחד של השני, בו כולנו נחיה ביחד בשלום, אם אתה מצאת ואני מצאתי, לשנינו יש זכות קיום ושנינו נקבל איזשהו פיצוי. אז זה גם שובר את הבלוקצ'יין, זה בעצם עובר למבנה שבו... מה קורה אם שניכם להעביר את הטרנזקציה? אז זו שאלה נהדרת, אז אם מגדירים יחס סדר טוב, זה אומר שאתה יודע לסדר בסוף את הטרנזקציות מתוך דאג או כל מבנה שיהיה לסדר אחד ברור שאנחנו נסכים עליו, אז דאבל ספנדינג הוא פטור. אז תסמוך עליי שאם הצלחנו להגדיר דרך כזאת, אז אפשר להגיד מי הטרנזקציה הלא ולידית. יש לי חידה קטנה לסיום. מישהו מסוגל לחשוב על למה שהקהילה, חלקים של הקהילה התנגדו לזה שיגדילו את הבלוקים ממגה 1 ל-2? התשובה גם נמצאת כזה על הלוח. כן? זה קשור לאיך שהמעבדים, שהיה להם איזשהו הק למעבדים את הדבר, של האסיק? לא, דווקא לא על זה אני מדבר. אני מדבר על אישוס שקשורים ל... זה מגדיר כבר ב... אז לא, אז זה דווקא... ולהתחרות על החידה הבאה. זה בדיוק הסיפור. אז אני אחזור על זה. החידה לבלוק הבא היא הבלוק הקודם. ככל שהבלוק שוקל יותר, לוקח לו יותר זמן לפעפע ברשת, מה שנותן יתרון למי שפרסם את הבלוק הקודם. עכשיו, על אף שאנחנו מציגים את בלוקצ'יין, את ביטקוין כמטבע decentralized, בואו לא נתעמם. רבע מהכוח חישוב של ביטקוין נמצא באיזה חווה בסין. עכשיו תחשבו שלבלוק לוקח פי 2 מהזמן לפעפע לשאר הרשת. החווה הסינית מתחילה לפתור את החידה מוקדם יותר מכולם. היא בעצם דה פקטו יש לה יותר יכולת לעשות הייג'קינג לצ'יין. ההוגנות נשברת. ואיפה נמצאת ההוגנות? ההוגנות נמצאת בדיוק בפרופורציה שהצגנו קודם. שההסתברות שלי לזכות בפרס ולכרות את הבלוק היא פרופורציונלית לכוח החישוב שלי. וזו הסיבה להתנגדות של חלקים מסוימים של הקהילה להגדיל את גודל הבלוק. אז אם בלוק שוקל מגה ותוחלת הזמן שלוקח לרשת לפתור את החידה היא 10 דקות, אז הזמן אקסטרה שמי שפתר את הבלוק הקודם מקבל הוא יחסית זניח. אבל אם אני מגדיל בלוק ל-2 מגה, יש לו פי 2 יותר זמן. זה כבר מתחיל לאבד את הזניחות. לא מבין. אוקיי. הרי לא משנה כמה זמן אני מכניס לאש, הוא טוב. אתה צודק, ההש לא לוקח הרבה יותר זמן. לך לוקח בקצה השני של הרשת יותר זמן לשמוע מה היחידה שצריך לפתור. בזמן שאתה ממתין לגלות מה היחידה, אני כבר התחלתי לפתור אותה. עכשיו אם החידה שוקלת מגה, זה הבלוק הקודם, אז הוא יגיע לך באיזשהו איקס זמן. אם הוא שוקל 2 מגה, תחשוב על הדיליי, זה לא פי 2, תחשוב על הדיליי שעובר בינך לבין כל תחנה שבדרך. הפקטים רוצים במקביל, הם לא רוצים. נכון, אבל אם תחשוב על המסלול הכי קצר ביני לבינך, שבו יש N נודים, אז בעצם הכמות הזמן הוא עולה פי 2 בין כל אחד מה-N נודים האלה. כמה זמן כבר להעביר מגה ברשת הזאת? אז היום מעריכים שלמגה להגיע מצד אחד לצד השני לוקח 30 שניות. זאת הערכה. בסדר, אתה מגדיל את זה ל-2 מגה, תחשוב את התקורה שקורית בכל אחד מהנתיבים של הרשת. 10 דקות, דווקא 30 שניות. זאת הערכה, זה חסם. חבר'ה, אני סיימתי, תודה רבה לכולם.